שלום לכם חברים, כאן אני קרמפלר וברוכים הבאים לסרטון חדש. אז אם תסתכלו כאן אז אתם בטח תבינו על מה מדבר הסרטון. כן, אני הולך להרבות מלא אקסלוטונים בעולם שלי ושל חבר שלי. כרגע הוא לא מחובר, אז אני כרגע כאן לבד. לצערי הוא לא יראה את זה בלייב, אבל לא אכפת לי. מה שאני רציתי לעשות זה להשיג אקסלוטון כחול. זה הגיוני כי יש פה מלא אקסלוטונים. בואו קודם נחזור קצת דרט ואז נראה. אני לא מאמין, קיבלתי יש שם עוד אחד? רגע, בטעות הרביתי אותו ולא שמתי לב בגלל כמה אקסלוטונים היה שם? עוד אחד! אוקיי, זה מטורף, יש לי כבר 2 אקסלוטונים בערך, יש לי 2 אקסלוטונים כחולים. אני לא מאמין, יש! הנה, איפה? אני לא רואה אותו, הנה. אני לא מצליח לתפוס אותו. יש! הצלחתי! יש לי 2 אקסלוטונים כחולים! אז זהו, הוא לא נראה ממש משהו, אני יודע. פשוט לא היה הרבה גוונים מתאימים. כן, זה הייתה כל בדבר הזה. לא היו גוונים מתאימים. זה עצבן אותי מאוד. אז פשוט ויתרתי ופניתי את זה. זה נראה מפחיד, אבל יום אחד אני אתקן את זה. אני בטוח. דרך אגב, זה סטארטר האוס למופיקס, שאני רוצה לבנות בעולם של מופיקס, יצליח להתקבל. אז זה מגניב אם אני אתקבל. זה מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, והגיע הזמן קצת להטריל. חבר שלי בדיוק נכנס, אז אני רוצה ללכת להפתיע אותו. בוא רגע. ככה. בואו נכתוב. בואו נגיד לו, תפסיק להרבות. נראה לי הוא הולך להתקשר אליי עכשיו. מתקשר אליי בדיסקורד. הלו. מה השגנו? אחי, אני הרביתי רק כמה וקיבלתי אקסלוטון כחול. כן, מה? אחי, יש לנו סוף סוף אקסלוטון כחול. זה כזה מצחיק, אני לא יכול. מה מצחיק? אולי אני באתי ופשוט שמתי אותו שם. אני הסקתי אותו היום, מוקדם יותר. הסקתי עוד אחד. יש לי את זה מצולם. כן, באמת יש לי את זה. עשיתי, אתה רואה פה את האזור? אז אני כאילו צילמתי סרטון ליוטיוב. התחלתי לבנות כאילו פלטפורמה כדי להרבות אותם יותר בקלות. יש לי את זה בריפליי מוד, ואז הלכתי להרבות קצת בזמן שאני בונה. ואז אני לא שמתי לב, והיה שם אקסלוטון כחול. ואז בשלב כלשהו הלכתי להרבות אותם עוד הפעם.
ואז פשוט לא שמתי לב, וראיתי פשוט עוד אקסלוטל כחול מזדמן, ואז שמתי לב שיש 2, אז יש לי כרגע 2. לא הבנתי את השני, אני השגתי את... לא, אתה לא השגת אף אחד. פשוט הרביתי אותם, ומזל ולא שמעו את הבקט, כאילו שמו אותם, ואת המים ואת האקסלוטל. אתה כזה עוד שמחת, יש לי את זה גם מצולם, את איך שאתה כזה הרבית את האקסלוטל. לא, אני הולך למות. מה אם תמות? כלום לא יקרה. אני על 10 לבלים כבר מתתי בזמן שלי. עמדתי AFK ואז קריפר בא פשוט והתפוצץ ואיכשהו מתתי. בואנה, החץ בקשת שלי יותר חזקה. יש לנו את אותו חץ בקשת. גם נכון. לא אמרת שאנחנו השלישים? לא, אני השלישי. לא נורא, מה כבר יקרה? למה אתה חושב בכלל שבניתי את זה? את האקסלוטל הכחול לפני שיש לנו אקסלוטל כחול בכלל. סתם בנית את זה, כאילו זה. זה מכוער, אבל נכון, תגיד שזה מכוער. זה מכוער.